ערב טוב לכולם. אנחנו היום נוסעים ערב על טראבל טק, כל הנושא של חדשנות בנושאי טיסות, מלונות וכדומה. גם הדיגיטל בתיירות. הרצאה הראשונה של איתי גרין, שמכירות אישית איתו, הקים את כל האקוסיסטם בנושא הזה. גם יזם בנשמה שלו וגם יגד את כל היזמים בתחום הזה בישראל. ההרצאה השנייה שתהיה של ארז בוסו, יזם סרדתי ומייסד אתר סמארט אייר בישראל, דיגיטל ותיירות, עולם של הזדמנויות. איתי, בבקשה. ערב טוב, שמי איתי גרין ותודה לכם שבאתם. אני אספר לכם היום על צמיחת הטראבל טק, כל העולם של טכנולוגיות טראבל בישראל. יש בישראל עוד כמה דברים חוץ מסייבר, בלוקצ'יין ו-IoT ועוד כמה תחומים שהבאז שלהם הוא מאוד מאוד גבוה, אבל יש גם קהילה מאוד מאוד גדולה והרבה מאוד יזמים איכותיים של טראבל טק. ואני גם אשתדל לתת לכם אפילו כמה טיפים שמבוססים על טכנולוגיה כחול לבן, שמפותחת כאן בישראל על ידי יזמים, לקראת החופשה הבאה שלכם. אז קצת רקע על עצמי. 12 שנים בסטארט-אפים, יזם ובתפקידים אחרים, מנכ״ל, סמנכ״ל, בסטארט-אפים בתחומים מאוד מאוד מגוונים. גם מדיה, אינטרנט, מובייל, צ'יפים, הומלנד סקיוריטי, ביומטריה, ודווקא לא טראבל. בשנתיים האחרונות, עד לפני שנה, ניהלתי את החדשנות בחברת אמדאוס. אמדאוס זה טראבל IT, הכי גדול בעולם, חברה ספרדית. חברה גדולה, חברה של שווי של 20 מיליארד, 14,000 עובדים, ממוקמת במדריד. חברה באמת גדולה, מובילה את התחום. 3 שנים בקורפורט, הקמתי את ITTS, שאני אספר לכם בהמשך מה זה, זה ה-Israel Travel Tech Startups, זה בעצם הקבוצה שמאגדת את כל יזמי הטראבל טק בישראל, או כמעט כולם. אני כל יום מגלה איזה יזם חדש שלא ידעתי שהוא קיים, וזה תמיד כיף לגלות שאתה לא מכיר את כולם. ולפרנסתי אני מייעץ לתאגידים על חדשנות, חדשנות פתוחה. טרמינולוגיה זה משהו יחסית חדש, בדרך כלל אנחנו מורגלים לשמוע על חדשנות תאגידית בתוך הארגון, חדשנות פנימית. בשנים האחרונות שומעים יותר ויותר על חדשנות מבחוץ. תאגידים הבינו שלא כל החוכמה נמצאת במחלקת הפיתוח בקורפורט, בתאגיד. ואפילו אם בתאגיד יש 1,000 מפתחים מאוד מאוד חכמים, מחוץ לתאגיד יש הרבה יותר מ-1,000. ויכול מאוד להיות שבחוץ יש איזה אחד חכם שיכול להביא את הדבר הבא, מה שעובדים בבפנים לא יכולים. אז זה מה שאני מתמחה, אני מייעץ לתאגידים בתחומים האלה. אז קצת מה קורה בישראל. מה שקורה בישראל, יש כ-300 סטארט-אפים בתחום הטראבל טק. כשתחום הטראבל טק זו הגדרה רחבה, זאת אומרת, יש סטארט-אפים שיודעים לתת ערך גם בעולם הטראבל טק וגם בעולמות אחרים. אבל יש 300 מיזמים פעילים. הקבוצה הזו היא בעצם קבוצה, מתנהלת כקבוצת וואטסאפ. נהוג בדרך כלל, כן, אתה עושה ככה, וגם אני עשיתי ככה. כשהייתי באמדאוס, ניסיתי לארגן להיות בקשר עם היזמים ולהציע להם כל מיני הזדמנויות עסקיות ולחבר ביניהם באמצעות קבוצת פייסבוק. אבל אז גילינו שצוקרברג החליט שכשאנחנו מעלים פוסט לעמוד שלנו או לאיזושהי קבוצה, רק חלק קטן, 10%, 15% מהחברים רואים את הפוסט. אתה לא באמת יכול לנהל קהילה כשאחוז כל כך קטן רואה את המידע שאתה מעביר, או שאחרים רואים, באמת מספרים מאוד מאוד קטנים. פשוט מאוד, יש לך כל כך הרבה חברים, ואין לי יש כל כך הרבה חברים, שאם יעלה לך את כל הפוסטים, אתה לא תצליח לראות, אתה יודע, זה לברור את המוץ מהתבן. אז יש איזשהו אלגוריתם שאומר מה יותר מעניין אותנו, ואת זה מה שמראים לנו. ובעצם הייתי מעלה שם פוסט, היו שם 300 איש, הייתי מקבל 2 לייקים. אז לפני שנה החלטתי לקחת את כל היזמי טראבל טק שהייתי איתם בקשר, כ-70, ושפכתי אותם לקבוצת וואטסאפ. והקבוצה הזו היום עם 252 חברים. ומה שקורה שם זה נטוורק שאי אפשר לדמיין אותו בכלל. יזמים עוזרים ליזמים. דוגמה, יזם צעיר, במחל באוניברסיטה העברית, בתחילת דרכו, כותב פוסט בקבוצה, יש לנו טכנולוגיה כזאת וכזאת, אנחנו מחפשים איפה לעשות פיילוט.
היינו אצל אלה, ואני לא אגיד את השמות, לא לפגוע חס וחלילה, היינו אצל האתר טראבל הגדול הזה, והיינו אצל האתר טראבל הגדול הזה, והיינו, כולם אמרו לנו, תחזרו כשתהיו גדולים. אבל אנחנו, תראי, זה כמו שאתה בא, שאתה מחפש עבודה בהתחלה, מבקשים לך ניסיון. איך תעשה, אז איך, איך אם לא ניתן ליזמים הצעירים את הפלטפורט? קיצור, אותו יזם כתב, אנחנו כאלה וכאלה, מהאוניברסיטה העברית, יזמים מהאוניברסיטה העברית, אנחנו מחפשים מקום לעשות בו פיילוט, והבחור היקר שירצה אחריי, שהוא הבעלים של האתר סמארטר, שאתם כולכם שמעתם, כי הוא, היקף הפרסום שלו בערוץ 2, לדעתי שווה מיליונים, אמר להם בואו, והשבוע הם עלו לאוויר. עכשיו, זה לא היה קורה בלי הקבוצה הזו. עכשיו, בישראל, הנטוורקינג הפנימי, העזרה ההדדית, הפתיחות, השקיפות, אין דברים כאלה בעולם. ובאמת הקבוצה נותנת המון המון ערך ליזמים, ויזם עוזר ליזם, ומקצרים טווחים, ורצים יותר מהר, ויזם יכול לפגוש משקיע שלא יסתדר ביניהם, והוא יבוא ויספר לקבוצה, חבר'ה, המשקיע הזה מחפש השקעות בתחום זה וזה, דברו איתו. באמת, אתה רואה שהקבוצה מזינה את עצמה, עוזרת אחד השני, אז גם פנימית וגם חיצונית. הרבה מאוד גופים מתעניינים פתאום בקהילה הזו. מה שבעבר היה הרבה פחות עניין. כשאני אומר גופים, זה גם תאגידים מחול, גם תאגידים בארץ, גם משקיעים מחול ומישראל. פתאום אתה רואה שיש הרבה הרבה עניין סביב העולם הזה של טראבל טק. אנחנו מנסים לגשר באמת בין התאגידים לסטארט-אפים, אלה לא יחיו בלי אלה ואלה לא יחיו בלי אלה, כולם צריכים אחד את השני, ואנחנו מנסים באמת לגשר ביניהם, לעזור להם לעבוד ביחד. הרבה מאוד קשר עם גופים בינלאומיים, אנחנו נדבר על זה אחר כך, אבל booking.com, כולכם קראתם, פתחו פה מרכז פיתוח לאחרונה, שהוא בהחלט התאגיד הראשון שעושה מהלך גדול, יהיו עוד בעקבותיו. והדבר היפה בעולם ההייטק, הדבר העולם באמת יפה בעולם ההייטק, שככל שיש יותר עניין של תאגידים בינלאומיים בתחום מסוים, ככל שהם מראים יותר עניין בישראל, יותר ויותר יזמים באים ומפתחים לאותו תחום. זאת אומרת, אם בעוד שנה, שנתיים, יהיו בישראל פעילים, פרייסליין, בוקינג, אקספידיה, כל השחקנים הגדולים שאתם מכירים, אתם תראו יותר ויותר יזמים באים ומשקיעים את הזמן שלהם בלפתח פתרונות טכנולוגיים לעולם הזה של הטראבל טק. אז בעצם יש לנו פה תפקיד מאוד מאוד חשוב להראות לתאגידים הבינלאומיים שיש ביזנס בישראל, ושיבואו ושיפתחו פה משרדים, יפתחו פה פעילויות, וזה מעודד עוד ועוד יזמים צעירים בתחילת הדרך לבוא ולפתח לעולם, כי הם רואים בעצם שיש עם מי לעבוד. כי סטארט-אפ ישראלי, לא משנה באיזה תחום, אם הוא יתבסס רק על השוק הישראלי, אין לו סיכוי. האתגר הכי גדול היום של סטארט-אפ ישראלי הוא בעצם לחבור לתאגידים בינלאומיים ולצאת לשוק, לפגוש את השוק. השוק לא נמצא בישראל, עם כל הכבוד, שוק של 8 מיליון איש, זה לא השוק הכי מעניין מבחינה מסחרית. קצת מספרים, ואני באמת לא אלאה אתכם, אבל אני אתן לכם באמת השורות התחתונות. שורות התחתונות שמדי 3 שנים, כמות הסטארט-אפים החדשים בתחום הטראבל טק מכפילה את עצמה. מדי 3 שנים, פי 2 סטארט-אפים חדשים. רובם יחסית צעירים, לפני שלב הסיד, כולל סיד, רק 20% כבר גייסו ראונד A ומעלה, זאת אומרת, הקהילה עם פוטנציאל מאוד מאוד גבוה. לרובם כבר, או למחציתם, יש כבר מוצר, ומרביתם קטנים, ככה זה בישראל, אנחנו צנועים, עם תקציבים קטנים, עם משכורות קטנות, הסטארט-אפים רצים בהתחלה. לפני 3-4 חודשים, ישבתי עם חבר שהוא שותף בקרן הון סיכון, והוא אמר לי, איתי, תקשיב, כל הזמן אתה אומר לי שיש פה תעשייה טראבלטק גדולה. תעשה טובה, שב רגע, תכין מפה. מפה, הוא אומר לי, תקשיב, יש כזה ל-IoT, לאגרוטק, לסייבר, יש מפה, מפה, איזה סטארט-אפים יש בעולם הטראבל. שב רגע, תעשה את זה. חשבתי על זה לילה ואמרתי, וואלה, גאון, הבחור גאון, עשינו את המפה. יש כאן, כאן במפה הזו יש למעלה מ-200 סטארט-אפים, לפי תחומים. העלינו את המפה הזו ללינקדין, לפייסבוק, תוך חודש הגיע ל-5,000 איש, בלי שום קידום. ויצרה המון המון עניין מתאגידים נוספים שרוצים להיכנס לישראל, ואני מאמין שב-2018 אנחנו נראה לא מעט תאגידים נכנסים ומחפשים חדשנות ומשתפים פעולה עם סטארט-אפים ישראלים בתחום הטראבל. המפה הזו נמצאת אצלנו באתר של הקהילה. ולפני כחודש וחצי, אני כל הזמן משתדל להקשיב לאנשים, כי באמת, האנשים יש להם רעיונות טובים. מישהו אמר לי, תקשיב, אתה מספר שיש כזה נטוורקינג טוב בין היזמים בוואטסאפ. למה שלא יישבו באותו מקום פיזי? אמרתי לו, תגיד, מה אתה רוצה עכשיו, שאני אתחיל לגייס כספים? וזה, אמרתי לו, אומר לו, לא, תגיד להם, שיבואו לשבת באיזשהו מקום אחד.
אז אמרתי, איפה היום נמצא לב האקוסיסטם? לב ההייטק היום נמצא עד לפני שנה הייתם שואלים אותי, הייתי אומר לכם שההייטק נמצא ברוטשילד, בתל אביב. בגלל הפקקים, באמת, בגלל הפקקים, ההייטק זז מזרחה, לאזור צומת עזריאלי. כי יש שם רכבת וזה נוח וכו'. יש שם בניין חדש, יפה כזה, ראיתם אותו? עזריאלי שרונה הוא נקרא. למעלה יש 4 קומות של טדי סגי. פתח שם כמו WeWork, נקרא Labs. כתבתי הודעה בקבוצת הוואטסאפ, אמרתי להם, תקשיבו יזמים, יש רעיון. במקום לשבת מפוזרים בעיר, בתל אביב או מחוץ לתל אביב, לא משנה איפה, תעברו למקום אחד. מספיק שיהיו לנו שם 50 שולחנות, נקרא לזה Travel Tech Hub. זה מה שקרה. היום, נכון להיום, יש כבר 50 שולחנות חתומים שם, ב-Labs, והמטרה הגדולה ביותר היא לא רק הסינרגיה הפנימית ביניהם, אלא כשמגיעות משלחות, ומגיעות כל הזמן משלחות לארץ, כל הזמן מגיעות משלחות של משקיעים, ושל תאגידים בינלאומיים, ומחפשים חדשנות. אם תבוא ותגיד להם, תלך תמצא סטארט-אפ X ברחוב רוטשילד וסטארט-אפ Y בהרצליה, הם לא ילכו לזה ולזה. אבל אם יגידו להם, יש פה עכשיו מרכז טראבל, הם יגיעו. אז אני שמח להגיד לכם שכבר יש לנו שם Travel Tech Hub, וזה לקח 1.5 חודש לשכנע חלק מהיזמים, כן, לא כולם, ואני מאמין שזה יגדל. אבל מבחינתי 50 שולחנות זה כבר מכובד. ואני יכול להגיד לכם שבשבוע הבא, תאגיד בינלאומי גדול יספר שהוא מצטרף לשם. וזה כבר יהיה ממש קו פרשת המים. אז באמת אחרי שפרסמנו את המפה, אז התחלנו לקבל PR'ים, ואתם יודעים איך זה כמו דומינו. מישהו מספר משהו, מספר משהו, ופתאום זה גדל וגדל וגדל. ומנכלית booking.com כתבה פוסט מקסים בלינקדין, קוראים לה ג'יליאן טאנס, והיא הסבירה למה היא בחרה בישראל כדי לפתוח את מרכז R&D ולא בסיליקון ואלי. היא גם התראיינה לחדשות ערוץ 2, וזה ציטוט מתוך הכתבה. מה אנחנו עשינו בתור קהילה? גם היא העלתה את הפוסט הזה שמסביר למה ישראל, וגם עוד בחור מקסים מאמדאוס, שמנהל את החדשנות שם, כתב גם כן פוסט שמאוד פרגן לקהילה. ואז אנחנו בקבוצת וואטסאפ, כתבתי לחבר'ה, תקשיבו, שני אלה אוהבי ישראל. תעשו להם הרבה לייקים, תכתבו להם הרבה קומנטים, קבלו אותם באהבה. הם חטפו שם, החבר'ה, גם המנכ"לית של בוקינג וגם הבחור הבכיר הזה מהמדאוס, קיבלו כזה מבול של תגובות ושיתופים. הבחור מהמדאוס שהלך לי אחרי 24 שעות הודעה בוואטסאפ, אמר לי, תקשיב, אתה לא מאמין. הפוסט שלי הגיע תוך 24 שעות ל-5,000 איש, רובם לא ישראל, כי היו שיתופים. אומר לי, מה קורה שם? אז אתם מבינים, הקהילה היא כמו סרט מטכ"ל. אתה נותן, יש משימה, משתפים, מייצרים באז. ובעצם בונים, והבאז הזה מייצר באמת המון המון ערך לקהילה. גם תאגידים בינלאומיים נכנסים לישראל, סי-טריפ, קנו סטארט-אפ בטראבל פיוז'ן ב-160 מיליון דולר. השקעות, אתם מתחילים לראות השקעות בהיקפים יפים בשנת 2017. קרסון וגון לי, 20 מיליון דולר. סיפור מעניין, בערב ליל הסדר, רגע, שנייה. אני יכול לעבור לזה? אני קיבלתי פה הוראה, 10 דקות. לא לזוז מהפודיום, וזה ממש, אני מרגיש שאני זה. אז לפני, בערב ליל הסדר, זה היה יום חמישי, מתקשר אליי הבחור שמנהל את ויזה בישראל, את ויזה העולמית. הוא מחפש את החדשנות עבור ויזה העולמית. הוא אומר לי, תקשיב, איתי, יש תחרות בינלאומית, יש שם 3 אתגרים. 2 בתחום הטראבל, 1 בתחום הפינטק. אמרתי, אוקיי, מה אתה רוצה שאני אעשה? הוא אומר, תקשיב, אנחנו איך שנגמר חול המועד, אני רוצה לעשות אירוע, לחשוף את היזמים לתחרות, שיגישו מועמדות, ובוא נראה, אולי סטארט-אפ ישראלי יזכה, התחרות היא בקופנהגן, כן? זה לא איזה קומבינה של 2.5 אנשים פה שמחליטים מי הזוכה. תחרות בינלאומית. אמרתי לו, יאללה. למחרת חול המועד, עשינו אירוע ברוטשילד, הגיעו 100 יזמים, אני אספר לכם את הסיפור בקצרה. כמה מיזמים ניגשו מכל העולם לתחרות? 200. כמה מישראל? 90, יפה. 90. היו 3 אתגרים. בכל אתגר ניצחו, עלו לגמר 5. זאת אומרת, 15, נכון? 3 כפול 5, אני בסדר, נכון? 15. כמה מישראל? 8. 8. כולם מהקהילה שלנו. לגמר ניצחו 3, נכון? 1 בכל אתגר. כמה מישראל? 2. נכון. בדרך כלל אומרים לי 3. ואז אני מתנצל, אבל נכון, 2. 2 מישראל, ואז קיבלנו חותמת כשרות, מוניטין, למה הקהילה שלנו באמת שווה? כי קיבלנו חותמת מגוף בינלאומי, משופטים בינלאומיים,
שוואלה, יש פה טכנולוגיה שמעניינת. אפשר לראות כאן עוד משקיעים שהשקיעו ב-2017, משקיעים גם בינלאומיים, גם מקומיים, סכומים גדולים, 20 מיליון דולר, 17 מיליון דולר, סכומים גדולים. בעבר לא ראינו בתחום הטראבלטק השקעות בהיקפים כאלה, תמיד זה היה איזה אנג'ל שהיה שם 100, 200, 500 אלף דולר, פתאום מתחילים לראות סכומים, הסכומים גדלים, וזה מעניין, כי זה, עוד פעם, זה מייצר את אותה רוח חיובית שאנחנו מנסים להביא לאקוסיסטם. פתאום אתה מתחיל לראות ב-advisory board של הסטארט-אפים, שחקנים בינלאומיים, ובעצם, מה בעצם סטארט-אפיסט ישראלי צריך? הוא צריך את הגישה לחול, כי את השכל יש בישראל, יש המון שכל, אבל הגישה לשוק והידע שיש בשוק, בכל שוק דרך אגב, הוא ידע ייחודי, ואם אתה מביא אנשים בכירים מהתעשייה לייעץ לך, זה קיצור טווחים משמעותי. אז אלה דוגמאות למספר חברי בורד. יש כאן כמה סטארט-אפים מאוד מאוד מעניינים שצומחים בקהילה שלנו, ואני אראה לכם כמה סרטונים ברשותכם לגביהם, ותתרשמו, הראשון יהיה בית מוג'ו. בית מוג'ו, זה מישהו שמע על בית מוג'ו? בית מוג'ו זו אפליקציה שמאפשרת לכם לסייר, לעשות סיור קולינרי, מאפשר לכם לעשות סיור קולינרי בעיר, בלי לתכנן כלום. לוקחים את הסלפון, קונים את הסיור, ופשוט יש סיור טעימות, 5-6 טעימות. כשמטעימה לטעימה, אומרים לך מה יש מימין ומה יש משמאל. רגע, הנה עכשיו זה עוד פעם. מה שזה בעצם עושה, אתה קונה את האפליקציה, אתה קונה את הסיורים, יש את זה בתל אביב, בירושלים, ברומא, ברצלונה, ברלין, סינגפור, בנקוק, בודפסט, ושכחתי לדעתי עוד שני יעדים, שבהם, לרוב האנשים היום, לחלק גדול מהאנשים היום, בעיקר לדור של הצעירים, למילניאלס, אין להם זמן, הם לא ישבו עכשיו עם מפה, ועם ספר של לפיד, מדריך לפיד, ויתכננו את הטיול, עם מרקר כזה, כן? זה פחות קורה היום, זה פחות קורה. אנשים נוסעים לחופשה של שלושה לילות בברלין, הם עכשיו, אין להם זמן, הם עובדים, שני בני הזוג עובדים משרה מלאה, הם לא עכשיו התחילו לתכנן. נורא פשוט, מורידים את האפליקציה, קונים סיור קולינרי ב-20, 25, 30 יורו, שכולל 5-6 טעימות, באזור מסוים, ופשוט מטיילים עם האפליקציה מטעימה לטעימה, מגיעים לאיזושהי מסעדה, תמיד זה מסעדות כאלה קטנות, מקומיות, מראים את האפליקציה, מקבלים את הטעימה, אוכלים, מתקדמים. עד הטעימה הבאה הוא אומר לך, מצד ימין יש את הפסל הזה, מצד שמאל יש את האטרקציה הזו, וממשיכים, זאת אומרת, בכלל לא צריך לתכנן כלום. הדבר הזה הוא מקסים ומדהים, והוא חווייתי בצורה בלתי רגילה, והסיור דרך הקיבה הוא דבר שתופס, בוא נגיד שאין כמעט, לא יודע, אולי יש כאן מישהו שלא אוהב לאכול, אבל רוב האנשים עכשיו אוהבים לאכול. אז זה באמת פונה למקום הזה, ובאמת יופי של סטארט-אפ. סטארט-אפ אחר שאני מאוד מאוד אוהב, זה סטארט-אפ שפגשתי אותו באמדאוס. והוא בא ואמר לי, תקשיב איתי, אנחנו מה שאנחנו עושים, אנחנו מפתחים טכנולוגיה שנקראת NLP, Natural Language Processing. בעצם המכונה מבינה שפה של אדם. ומה שאנחנו עושים, אנחנו קוראים את חוות הדעת, reviews, על כל מוצר או שירות בעולם. ואנחנו החלטנו ללכת לעולם של e-commerce. זאת אומרת, המקומות שאליהם הם רוצים להגיע, זה Alibaba, eBay וכו'. ומה אנחנו עושים? הוא אומר לי דבר נורא פשוט, תקשיב איתי, אתה קונה פוד פרוססור. אני קונה פוד פרוססור. שנינו קונים פוד פרוססור. אבל לאחד חשוב שהוא יהיה מהיר, ולאחד חשוב שהוא יהיה שקט. מה עושה בן אדם לפני שהוא קונה פוד פרוססור באינטרנט? הוא קורא חוות דעת. אבל עד שאתה מגיע לחוות הדעת שרלוונטית למה שמעניין אותך, הרבה פעמים זה חוות דעת 534, ואתה עייף, אתה בחוות דעת 5 אתה נעצר. אז אמרתי לו, תגיד, עזרא, למה אתה בעצם לא עושה את זה גם לטראבל? הוא אומר לי, מה זה קשור טראבל? אמרתי לו, תקשיב, טראבל זה אי-קומרס, נכון? כשאתם קונים מלון או טיסה באינטרנט, זה אי-קומרס, זה בדיוק כמו לקנות מגייץ. זה אותו דבר. אמר לי, וואלה. הסטארט-אפ הזה נמצא היום בעסקה עם אחד השחקני האינטרנט הגדולים ביותר בעולם, ומה שהוא עושה בעצם, כשאתה מחפש מלון, ואתה רוצה מלון ידידותי לילדים, ואני מחפש מלון בלי ריח, כן? או עם מעלית מהירה, אז כל אחד מאיתנו מחפש אספקט אחר בחוויה. אתה תקבל בצורה אינפוגרפית את מה שהציבור, מה שהקהל ברשת אמר על הפרמטרים שחשובים לך, ואני אקבל
למשל, אני רוצה עכשיו אילטון תל אביב, אבל מה, המעלית שם איטית, ולי חשוב שהמעלית תהיה מהירה. אבל שני שליש מהאנשים שכתבו חוות דעת ברשת, וזה מה שהמכונה יודעת לעשות, היא מנתחת את חוות הדעת, אמרו שהמעלית איטית. אז המערכת תציע מלון אלטרנטיבי שטוב לפרמטר שלך. זה מעלה את האנגייג'מנט, זה מעלה את, את, את כל הפרמטרים שבאמת חשובים באי-קומרס. אז הנה, בואו, זה הסטארט-אפ הזה. Do you want an e-commerce site or an online travel site? Then you should meet John and Sarah, your potential customers. They both have very shaggy dogs. Oh, life is indeed splendid with a shaggy dog. But there is that tiny matter of hair, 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 hair. It's everywhere. John and Sarah both decide to purchase washing machines that can handle their dog's fabulous hair. Sarah browses through products on your e-commerce site, while John visits your competitor site. But luckily for you, you've embedded Aspectiva. So what does Aspectiva do? Aspectiva collects consumer opinions from all across the web, analyzing their content to generate insights and recommendations specific to Sarah's buying experience. While John is jumping from site to site, reading endless reviews that are just not relevant. With Aspectiva, Sarah gets a list of product aspects automatically pulled from what people say across the web that can assist her hairy situation. Thanks to Aspectiva, Sarah can make sure that it will also fit her small apartment and buys the perfect machine without ever leaving your site. She also gets smart recommendations for other products to combat her dog hair problem. Time for a road trip. Thanks to Aspectiva, Sarah easily finds a dog-friendly hotel. Just take a look at all your happy customers. Josh found the best headphones for catching the highs of his favorite classical music piece. Melissa bought the perfect juicer for recreating the smoothies she had in Thailand. And Greg found the perfect pair of shoes to help hide his smelly feet problem. And John, oh dear, Aspectiva, what people think. טכנולוגיה מאוד מאוד עמוקה, מאוד עמוקה, עם צוות חזק, שמביא המון המון ערך גם מול היוזרים, שבאים ומחפשים מה לקנות, איזה מלון, איזה טיסה, איזה מגהץ, מגהץ, וגם מביא ערך לקורפורטים כשהם עושים BI, כשהם מנסים להבין מה אומרים על המוצר שלהם בשוק או על המוצר של המתחרה. זה כלי פנטסטי, תחשבו שמכונה מצליחה לנתח מה אומר הקהל ברשת בכל העולם, ויודע לפלח את זה ולהביא את זה בצורה אינפוגרפית מקסימה. לא, אז כשאתה באמת בטריפ אדוויזור, זה אחת הבעיות. בטריפ אדוויזור, הרי יש הרבה מאוד ריוויוז שהם מטעם, שזה מטה את הכף. אבל כשאתה סוקר את כל הרשת, היכולת להטות היא שולית, סטטיסטית, כי אתה מדבר כבר על היקפים של חוות דעת מכל הרשת, הם אוספים הכל. באמת טכנולוגיה מאוד מאוד עמוקה. המודל העסקי שלהם? הם לוקחים פי או חודשי, או לפי טרנזקשן, או יש להם כמה מודלים, או כמה הם מעלים את הקונברז'ן. סטארט-אפ מצוין של JVP, סטארט-אפ רציני. מה שונה מבסילה שעובדת גם... זה משהו עם הרבה יותר עמוק, ואגנוסטי לתחום. הם ברמת כפתור, בשנייה, נותנים פתרון לכל שוק, לכל תחום, לכל ברנד, לכל מוצר, עמוק מאוד, אין באמת טכנולוגיה חזקה. כשאתם מזמינים מלון, עוד שנייה, אם אפשר, אני רוצה, כשאתם מזמינים מלון, אתם מן הסתם מחפשים אותו בכמה וכמה אתרים, בנקודה, ובסוף אתם מחליטים על איזשהו מלון בסוג של חדר, ואז אתם עושים שוב פעם חיפוש, אתם רוצים לראות שהמחיר הכי זול, נכון? אבל מה שאתם מוצאים זה את המחיר הכי זול באותו רגע. יכול להיות שבעוד 3 דקות המחיר ירד, אתם לא תדעו. ואז הגיע הסטארט-אפ הזה. Studies show that people love statistics, even if it's made up. Like these. 89% of hotels worldwide change rates at least one time from when you book until you check in. 99% of the 12% who still book their vacation with an agent pay 450% more for the same hotel. Pruvo has 100% success with tracking your hotel reservation price drop. Pruvo is a smart computer code that tracks your hotel order and finds the best price you can pay for it from reservation until check-in with 100% success. Pruvo lets you know when your hotel price drops and improves your original deal. No credit card details required, no sign up, no charges, and no sweat.
With a click, the deal is done. If you can pay less, Pruvo will make it happen, while you can spend the extra money on something nice. Go to www.pruvo.net and improve the price you got. וזה מצליח. זה באמת מוזיל את המלון, וכל מה שצריך לעשות זה להזמין, הטיפ הוא מאוד פשוט. כשאתם מזמינים מלון, תזמינו מלון שניתן לביטול על הנרז. זה הארז שאמרתי לכם שהוא משהו מיוחד, זהו. רגע, רגע, אם לא אכפת לכם, נשאיר את זה לסוף, בסדר את השאלות? בשמחה. השיטה היא מאוד פשוטה, תזמינו מלון שניתן לביטול עד הרגע האחרון, תשלחו את ההזמנה לסטארט-אפ מהסוג הזה שנקרא פרובו, והוא ידגום את הרשת, וברגע שיש ירידת מחיר, הוא יודיע לכם, ואתם תחליטו אם אתם רוצים להוזיל. סרטון אחרון הוא סרטון שהוא על גבול המדע הבדיוני. אני לא יודע, אתם יודעים, אנשים כמו שהם כבר לא רוצים שמדריך ילך איתם יד ביד לסיר קולינרי או לטייל בעיר, הם כבר לא בהכרח רוצים שיהיה מדריך שיגיד להם שפה זה הלוברה ופה זה האייפל. ואז יש את הטכנולוגיה הזו שהיא באמת על גבול המדע הבדיוני. תראו איזה יופי. זה המדריך הווירטואלי, האבטר. Our first destination will be the Trevi Fountain. Getting there will take 9 minutes. Afterward, we will continue to Vicus Caprarius. If you would like to stop along the way to eat, let me know. Let's start our tour. We'll be there in 3 minutes. There's a souvenir store at the end of the street. We are at the Trevi Fountain. It took 32 years to build, ending in 1762. Throwing coins in Trevi Fountain is symbolic. Would you like to know more? דרך אגב, החלק המסובך פה בטכנולוגיה הוא לגרום לדמות הזו לא להיתקע בקירות, כדי לייצר את לבנות את רמת האמינות והנוחות מול המטייל. עכשיו, הטכנולוגיה הזו כמובן רלוונטית לעוד ועוד שווקים, אבל זה בדיוק מה שאמרתי לכם קודם. ככל שהקהילה ועולם הטראבל מייצר יותר הזדמנויות עסקיות, יותר ויותר יזמים, גם אם מוצר שכרגע פונה בכלל לשוק אחר, ישנו, יעשו איזשהו שיפט למודל, כמו שהאספקטיבה עשו, לכיוון הטראבל. לא בהכרח יזנחו את התחום האחר, אבל בגלל שהם רואים שיש פה ביזנס, הם יבואו גם לטראבל. בואו נמשיך. אז זה באמת היה ככה טעימה, זו הייתה טעימה. יש כמובן סטארט-אפים נוספים, יש סטארט-אפ שעושה החזרי ועט, החזרי מע"מ לנושאים עסקיים, יש הזמנת מלונות סיבוב, זה הזמנת מלונות באמצעות סרטוני וידאו, הזמנת יעדים, תכנון יעדים. סמארט-טאג זה צמיד אלקטרוני שאתה מגיע למלון, לריספשן, אתה נותן את כרטיס האשראי, מחברים אותו, קושרים אותו לצמיד, ועכשיו שאתה הולך לקנות קולה בבריכה, אתה לא צריך להסתובב עם כרטיס אשראי או עם מטבעות. פשוט מניח את הצמיד ונגמר הסיפור. טכנולוגיה לחדרים, מסחר חדרים יד שנייה, זה רומר. ביטפלייר זה טכנולוגיה שמוטמעת באתר של אלעל, של בידים, של בידים על טיסות. סימגו, טכנולוגיה מאוד מעניינת שנותנת לך קופסה עם סים שיכול לעבוד בכל מקום בעולם, ונותן לך בעצם אפשרות גלישה באינטרנט, אבל אתה מקבל את זה בחדר במלון, ואתה יכול לקחת את הקופסה איתך כשאתה יוצא החוצה לבית קפה. או לטייל. בעצם יש לך אינטרנט איתך כל הזמן. ונותנים את זה בחינם, כי הדאטה שהם אוספים עלינו, על מי שמחזיק את הקופסה הזו, הוא דאטה פנטסטי, ששווה הרבה מאוד כסף. פיירפליי, אתם שמעתם גם, זה כמו פרובו, רק לטיסות, מוריד את המחיר. אתן לכם עוד כמה אתרים מעניינים. מיילפליי. יש כאן אנשים עם נקודות של נוסע המתמיד. יש כאן אנשים עם נקודות בכרטיס אשראי שיכולים להמיר לנקודות בנושא של הנוסע המתמיד. ולא יודעים מה לעשות איתו. החברה הזו קונה את הנקודות מצד אחד, ממירה אותם לטיסות, ומוכרת את הטיסות במחיר נמוך ממחיר השוק. משחק כרטיסים יד שנייה. מקסים. לא בכל חברת תעופה ניתן לעשות את זה, אבל בחברות הלואו-קוסט ניתן במצב שנתקעת, ואתה לא יכול לטוס, לממש את הכרטיס טיסה שיש לך ביד, אתה יכול למכור אותו למישהו אחר. אני באופן אישי כבר פעמיים טסתי עם זה.
אפילו כשהייתי באמדאוס, היה לנו כנס בברלין. דרך אגב, אותו כנס שהיינו בו ביחד. ושבועיים לפני, המחיר של הכרטיס, זה היה בכל המועד סוכות, מחיר הכרטיס היה $800. רציתי לטוס עם אשתי. זה היה כנס וזה, כבר טייל אחרי זה. אז מצאתי כרטיס, זוג כרטיסי טיסה פה, מחיר הכרטיס היה כמה? מישהו שתחשבו, מישהו שקנה כרטיס נגיד ב-$500, נתקע, לא יכול היה לטוס, בכמה הוא... $280. במקום 800. מדהים, נכון? טסתי לאמסטרדם בפסח האחרון עם שני ילדים ואשתי, גם כן, חצי מחיר, 250 במקום 500. פשוט פנטסטי. עכשיו, בוודאי שאין פה את כל התאריכים, וצריך להיות גמיש וכולי, אבל אם אתה גמיש, שווה לבדוק. בלואו קוסט אפשר, זה לא אלעל. אתר שמאפשר לכם למצוא מדריכים, אתר שמאפשר לכם לתכנן את חופשת הסקי הבאה שלכם במחיר יותר זול, אתר שמאפשר לכם לתכנן מסלול טיול שהוא מרובי יעדים, מרובי ערים, מולטי דסטיניישן, אתר שמאפשר לכם באמצעות פיצול הזמנת חדרי המלון ליותר מהזמנה אחת, נגיד הזמנתם מלון 7 לילות בניו יורק, אתם רוצים את אותו מלון, זה בסדר, אבל אפשר לפצל את ההזמנה, נגיד לשתי הזמנות, הזמנה אחת ל4 לילות והזמנה אחת ל3 לילות. בחלק גדול מהמקרים זה מוזיל את מחיר העסקה, הפיצול. ולפעמים אפילו תקבל שדרוג באחד החדרים. למה זה קורה? זה אחר כך. פרובו ובטר הוטל הם די דומים, זוכרים את פרובו שנותן לכם את אותו חדר באותו מלון במחיר מופחת? בטר הוטל נותן לכם את, לא את אותו חדר, חדר יותר טוב. יותר טוב זה עניין לפרשנות, אבל חדר, למשל, במלון שמדורג גבוה יותר בטריפ אדוויזור, או חדר שהוא, נגיד לקחתם חדר רגיל במלון אחד, נותנים לכם סוויטה במלון אחר, במחיר לא יותר גבוה ממה שאתם הזמנתם. גם במקרה הזה, ואני, מה שאני עושה כשאני נוסע, אני שולח את ההזמנה שלי גם לפרובו וגם לבטר הוטל. מי שיביא לי עסקה יותר טובה, אני הולך איתו. אתר שהוא מונגש לאנשים עם מוגבלות, אתם, כשאתם נוסעים לחול, חוץ מאלה שיש להם מזומנים מתחת לבלטות, איך אתם מתנהלים בחול מבחינה כספית? אתם משתמשים בכרטיס האשראי? נכון? כולנו, בסדר, תרגישו בנוח. ואין לנו מושג כמה אנחנו משלמים, נכון? אין לנו מושג, זה כאילו, ויתרנו. או, הנה יש פה בן אדם אחד רציני שיודע. מה שהם עושים, אתם מזמינים, הזמנתם כרטיס טיסה, הזמנתם מלון, יומיים, שלושה לפני, אתם נכנסים לאתר של פליימני, אומרים לאן אתם טוסים, לכמה ימים, מה רמת החופשה שאתם הולכים לעשות, ממליצים לכם כמה כסף צריכים לקחת, אתם יכולים להחליט בסוף כמה כסף אתם רוצים, והרייט שלהם הוא רייט אטרקטיבי. אתם מגיעים לשדה התעופה, ליד הדיוטי פרי, יש שם את הדלפק של בנק הפועלים, מגיעים, מראים את הדרכון או רישיון נהיגה, שזה אתם, מקבלים את הכסף, מתקדמים. ברייט יותר גבוה, ברייט יותר טוב, סליחה. פליי מאני. תכף אני אגיד לכם, אתם לא צריכים לרשום, אני לא אמרתי לכם בהתחלה, אתם לא צריכים לרשום, תאמינו, בסוף אני אגיד לכם איפה הכל נמצא. ריידר זה כלי שבאמצעותו אתם יכולים להזמין את התחבורה מהשדה כשנחתתם ליעד שאליו אתם רוצים לנסוע. אפליקציה שמראה לכם איפה יש וי-פיי חינם, כולל הסיסמה לווי-פיי, אם יש איזה סטארבקס, שהסיסמה שם היא 1-2-3-4, אז אתם לא צריכים אפילו להיכנס, יכול להיות שאתה ספסל בחוץ, להיכנס לאפליקציה, זה עובד. בדקתי את זה, זה עובד. כשאתם מגיעים ליעד, תחשבו רגע, בן אדם מגיע לישראל. הוא בכלל חושב שהוא מזמין מונית פה דרך אובר. מה לעשות שבישראל זה גט, נכון? ויש עוד הרבה מאוד אפליקציות של מקומיות. איך תדע מה האפליקציות המקומיות שישרתו אותך בתור תייר? אז זה הפתרון, אפס. אפס מאפר. כשאתם מטיילים בחול, איך אתם מנווטים, חוץ מהחברים שלוקחים איתם מפה? מטיילים בעיר, גוגל מפ, נכון. וגוגל מפ, בואו תחשבו רגע, אתם עכשיו נמצאים. יש להם עכשיו את הטריפס הזה, לא? כן, אז רגע, גוגל מפ, אתה עכשיו נמצא ב... אתה נמצא עכשיו ברידינג, בתל אביב. אתה תייר, אתה רוצה לטייל. אתה אומר לו, קח אותי לאיזשהו יעד בתל אביב. איך הוא ייקח אותך? מסלול הכי קצר, נכון? זאת אומרת, יכול להיות שהוא ייקח אותך בכלל דרך, אני יודע, איבן גבירול, שבכלל אולי הרבה יותר מעניין ללכת דרך איזה רחוב צדדי. כשאני נוסע לחול, אותי מעניין לראות מוזיאונים, ואת אשתי מעניין מה? שופים. זהו, רק רציתי לבדוק פה ש... אז כל אחד מעניין אותו משהו אחר. אחד מעניין אותו טבע, אחד... הם מייצרים לך את מסלול ההליכה בהתאם לתחומי העניין שלך. Personalized.
מותאם אישית. מאוד יפה. עובד. Books on Maps מתכנן לך את הטיול לפי ציטטות משירים, ציטטות מספרים. אתם יודעים מי היזם? חבר הכנסת לשעבר דדי צוקר. כן? וכשאתם, היום, היום אתם רואים הרבה יותר, הרבה מאוד אנשים שכשהם מחפשים טיול, הם שואלים את החברים, נכון? אתם מכירים, יש קבוצת פייסבוק מאוד גדולה בארץ, שנקראת? נכון, חול זה כאן. אחת מקבוצות הפייסבוק הגדולות ביותר, יש שם, אני חושב, כבר למעלה מ-150 אלף, אולי כבר קרוב ל-200 אלף, אני לא מצליח לעקוב. ואנשים פשוט, איך אמרתי לכם קודם, בהקשר של בית מוג'ו? אנשים עצלנים, או עסוקים. זאת אומרת, תלוי מאיזה כיוון אתה מסתכל על זה. אין להם זמן עכשיו לפתוח את מדריך לפיד. ואז הם עושים דבר נורא פשוט, הם מעלים פוסט בקבוצות האלה, ואומרים, אני נוסע לברצלונה, תנו לי טיפים. מחפש מלון ב... זה, ככה נראים הפוסטים, ואז הם מקבלים פשוט את כל הטיפים בצורה מרוכזת. אבל זה הכל בעברית. וכבר, ושם פחות נותנים ליזמים של הקהילה שלנו זכות ביטוי. רואים בזה, זה סוג של דחיפת תוכן שיווקי. אז הקמנו אנחנו קבוצה, שנקראת Tips for Travel, שהיא מתנהלת באנגלית, וחוץ מאשר טיפים, מהסוג שרואים בחול זה כאן, מקבלים כאן גם טיפים מיזמים, יזמים ישראלים. אופס. זהו, זה אני, עכשיו אני פתוח לשאלות. אני, כמו שאמרתי לכם, אני הבטחתי לכם טיפים, ואם תשלחו לי וואטסאפ, מי שמעניין אותו לקבל טיפים, כתבתי פוסט לפני כמה חודשים, שמסביר איך עושים את הטיול הבא יותר מעניין, יותר אישי, פרסונלייזד, יותר זול, כן? מותר להגיד את זה, אנחנו ישראלים, אנחנו לא אוהבים שדופקים אותנו. הפוסט הזה הגיע לכ-450 שיתופים, ואם תשלחו לי וואטסאפ, אני פשוט אשלח לכם את הפוסט, ואתם מוזמנים לשתף אותו, כדי שתראו, תפרגנו לחברים, שגם הם לא ידפקו. זה האתר שלנו של הקהילה, ועכשיו אני יותר מאשמח, אם יש לנו עוד זמן, בוא נראה. יש לנו עוד זמן, בוס. יש לנו עוד זמן. אז בבקשה. מיוצרים על ידי רובוטים היום. זאת אומרת, יש מערכת לתוכנות שמייצרות מנגנונים שאנשים רוכשים, נניח לתעשייה מסוימת, ואז מתחילים להיווצר פוסטים, אני לא בדיוק איך זה נעשה, אבל זה קיים. עכשיו, איך תוכנה כזאת ששואבת את זה בתור כלא, יודעת לסנן ולהעיף בעצם הצידה את כל הדברים האלה? כי הרי מה שכתוב שהאנשים לא נדבק בשום קשר למצווה. אז התשובה, הטובה ביותר שאני יכול לתת, היא שכשאתה תקרא את אותן תגובות, בתור, בלי קשר לטכנולוגיה שסיפרתי עליה, אז אתה גם תיתקל בתגובות האלה, נכון? אז אם מישהו מנסה להטות את דעת הקהל, אז אם תגיע לזה בכל מקרה, אז תגיע, אבל ההנחה היא שזה יחסית אחוז קטן, הסיכוי להטות, לבוא ולהגיד על מלון מסוים שהמעלית בו היא מהירה כשהיא איטית, או שהמלון נקי, כשהוא באמת מלוכלך, הסיכוי הוא לא גבוה. ובסופו של דבר, חלק גדול מאיתנו, לפני שהם מחליטים על מלון, הם הולכים לטריפ אדוויזור. וגם שם, חוות הדעת הן לא בהכרח אובייקטיביות או מושלמות או קשורות למציאות. אבל ההנחה היא שבאחוזים, והעובדה היא שזה באמת מעלה קונברג'נס, זאת אומרת, אותו סטארט-אפ שנמצא כרגע בהטמעה, באחת החברות הגדולות ביותר בעולם, בתחום הטראבל, רואים שם שכן, הציבור רוכש לזה אמון, וזה מגדיל את אחוז הסגירת העסקאות באותו אתר, וההנחה היא שוב, שהאחוז ההטייה הוא יחסית נמוך, אבל בכל מקרה, גם בלי הטכנולוגיה הזו, אתה יכול ליפול למקום הזה. יש לך את האתר למטייל, יש לך מחוות דעת של אנשים, שאין להם שום אינטרס שקרו. הבעיה הגדולה במקומות האלה, א', לוקח לך המון זמן למצוא את חוות הדעת הרלוונטיות לתחום העניין שלך. ואז בעצם אתה מוותר באיזושהי נקודה, כי אתה אומר, לי חשוב זה, אבל אף אחד לא סיפר לי על הפרמטר הזה, אז אני מתייאש. יש שם רובליקות של תחבורה, מלונאות, כל מיני דברים, ואתה בוחר לך איזה... כן, אבל שאתה צריך להחליט עכשיו בין שני בתי מלון, לא באופן כללי על עיר, על יעד וכו', שאתה צריך להחליט למשל בין שני בתי מלון, או להבין אם למלון שאתה נוסע הוא באמת מתאים למה שחשוב לך,
אז חוות דעת מסוג הזה לא יעזרו. כי עוד פעם, גם בטריפ אדוויזור יש 1,000 חוות דעת על מלון. אבל חוות הדעת שרלוונטיות לך, הן בין חוות דעת 950 לחוות דעת 980. אתה לא תגיע לשם בחיים. הכלי הזה, באופן אוטומטי, מייצר מפה, שממפה את מי אמר טוב ומי אמר רע על הפרמטר שחשוב לך. זה הגבול הגיוני בעיניי. אתה יכול להיכנס אולי לאתר, להציג אותו קצת? כן, האתר אין בו יותר מדי מה... קודם כל עכשיו אתם תראו שזה לוקח המון זמן פה עד שזה מגיע לאתר, אבל באתר בסך הכל יש אפשרות להוריד את המפה ולהיחשף למה שראיתם, שיש למעלה מ-200 מיזמים בקהילה, ליצור קשר, לקבל עדכונים וכו'. אבל אני חושב דווקא שמה שיעזור לכם בנסיעה הקרובה זה אותו פוסט. כי באמת יש שם את מה שיעשה את הטיול ליותר זול, טיפים שסיפרתי לכם עכשיו, איך מתכננים את הטיול נכון, באיזה שלב עושים מה. ואני חושב שזה באמת אמור, קיבלנו פידבקים טובים על זה, באמת אמור לעשות את החוויה הרבה יותר טובה, את חוויית הנסיעה הבאה הרבה הרבה יותר טובה. אני רואה שנשארנו קצת זמן, אני אראה לכם עוד סטארט-אפ אחד שברשותכם. כן, סליחה. בצורה הדסה ממירה, מחדק את כל השוק הזה של אפליקציות חינמיות ואפליקציות של בתשלום. מה פחות יותר היחס? הרוב חינמי, אבל רואים הרבה מאוד טכנולוגיות של B2B ולא של B2C. B2C מאוד מאוד קשה, עולם מאוד מאוד קשה, אין הרבה אנשים מוכשרים כמו ארז בוסו שמצליחים לפצח את המודל, באמת אין הרבה. וסטארט-אפ ישראלי שמתקשה לגייס בישראל 30 מיליון דולר בתחילת הדרך, להבדיל מאח שלו, סטארט-אפ תאום בסיליקון וואלי, כי שם הכספים יותר גדולים והשווים יותר גדולים וכו', מעדיף ללכת ל-B2B. זה עולם, הוא לא יותר קל כי אין קל ביזמות, אבל הוא פחות קשה. בהכללה הוא פחות קשה. B2C זה באמת מלחמת העולם. בואו רגע ננסה. Finally, you're going on a family vacation. But where can you get the information to plan your trip? You have your trip plan, but it was exhausting. How about a better, more fun way to do it? You can use Sibu. A revolutionary way to plan your trips. You can go through hundreds of trip and tourism videos, view all the potential sites you might want to see. You'll get all the information you need. Location, business hours, what to wear, and what to bring. Once you've chosen all the places you want to visit, the system will create your trip itinerary for you, including possible accommodation options and travel prices, which you can print and take with you. This can also be a fun family activity, and the kids can surprise you with new and exciting ideas. So come and try Sibu and start planning your trip in a new, fun, and effortless way. And when you get to your destination, your planned trip is there with you on your mobile device. Sibu. And don't forget to invite your aunt. אז אני מקווה שהצלחתי ככה לשכנע אתכם שבסטארט-אפ ניישן יש הרבה מאוד טראבל טק. יצירתיות יש בישראל בלי סוף, רואים דברים באמת מדהימים. והיצירתיות הזו באה לידי ביטוי באמת בכל התחומים בהייטק. יש פה קבוצה מאוד מאוד איכותית של יזמי טראבל טק, שאם רק ניתן לה, אני באמת מאמין בזה, אם רק ניתן לה את הדחיפה, שבאמת עוזרים שם אחד לשני בדברים שבאמת קשה לתאר, איך לקצר טווחים, באמת מקצרים טווחים היזמים שם באמצעות השיתוף מידע, נצליח להביא לפה עוד ועוד שחקנים בינלאומיים שיתנו גיבוי, גם מן הסתם ישקיעו, יקנו טכנולוגיות וכו', ובאמת יתדלקו את התעשייה כפי שמתדלקים תעשיות אחרות. אז אני מאוד מאוד אופטימי, אני חושב שאנחנו ממש בתחילת הדרך, הפוטנציאל הוא פנטסטי. הראיתי לכם בהתחלה שמרבית המיזמים הם עוד לא גייסו את ראונד A, את ראונד A, וזה רק מראה את הפוטנציאל שעוד לפנינו. אז זהו, אם יש עוד שאלות, זהו. תודה רבה.